החוק מקנה לכל ילדי ישראל זכות ללמוד בחינם במוסדות החינוך מגיל 3 ועד סיום כיתה י"ב. מבדיקת מבקר המדינה עולה שעדיין קיים מחסור הולך ומחריף בכיתות לימוד. במהלך השנים הופעלו 3 תוכניות חומש שנועדו לשפר את המצב, אך הן לא נתנו מענה לבעיה. בתוכנית החומש השלישית הוכפל מספר הכיתות המתוקצבות לעומת תוכנית החומש השנייה, אך בשנת 2020 עדיין חסרו 10,219 כיתות, גידול של 56% לעומת המחסור בשנת 2016. מאחר שלא נבנו מספיק כיתות לימוד חדשות במבני קבע, הוקמו בשנים 2007 עד 2021 כ-5,000 כיתות במבנים יבילים כפתרון זמני, בסכום של כ-700 מיליון שקלים. מרביתן ברשויות המקומיות המשתייכות לאשכולות חברתיים כלכליים נמוכים, ובהן רשויות מהמגזר החרדי והערבי. עוד נמצא שבחלק גדול ממערכת החינוך יש צפיפות גבוהה של תלמידים בכיתות הלימוד. מספר התלמידים הממוצע בכיתה בחטיבות הביניים בישראל גבוה בכ-21% מאשר במדינות ה-OECD. עם זאת, במגזרים הדרוזים והבדואי הייתה דווקא ירידה בצפיפות הכיתות. בבדיקה התברר עוד כי רשויות מקומיות מאשכולות חברתיים כלכליים נמוכים מתקשות באופן משמעותי לממש תקציבים לבינוי כיתות, לעומת רשויות מקומיות מבוססות יותר. הפער בביצוע קרוב ל-20%. זאת ועוד, רק 2 בתי ספר חדשניים נבנו באשכולות החברתיים כלכליים הנמוכים, ואילו באשכולות הגבוהים נבנו 7 בתי ספר חדשניים. זאת אף שמספר התלמידים באשכולות הנמוכים דומה ואף גבוה מעט יותר מזה שבאשכולות הגבוהים. מבקר המדינה ממליץ למשרד החינוך לגבש מדיניות לצמצום המחסור במבני חינוך ולהביא בחשבון את הפערים בין האשכולות ביצירת תוכניות עתידיות. לקריאת הדוח המלא, היכנסו לאתר משרד מבקר המדינה.